אז היום בסרטון אני הוספתי סופר נוזלים למיינקראפט, וזה היה אחד המטורפים. חוץ מזה, אני רוצה שנגיע ל-35,000 סאבים החופש. אז תירשמו לערוץ. וחוץ מזה, תעשו לייק אם אתם רוצים עוד סרטונים של מיינקראפט. אבל חוץ מזה, בזמן האחרון קורה משהו מאוד מוזר בשערת דיסקורד שלי, אז תיכנסו לבדוק. ובואו נתחיל בסרטון. ואנחנו כאן, אז באמת אנשים, אני לא יודע מה איתכם, אבל נוזלים מיוחדים, זה לא נשמע טוב, אבל באמת במוד הזה אני הוספתי 8 סוגים של נוזלים, 4 מהם בסוג של מים, ו4 מהם בסוג של חלב. אני עדיין לא שיחקתי בזה יותר מדי, ככה פשוט המוד אומר, ואני ראיתי ויליג' שמה, אז אנחנו נלך לוויליג'. רגע, גם טמפל, אוקיי, טמפל זה טוב, אוקיי, יש פה קול, יש פה קול אחד, אוקיי, אז זה לא מספיק בשביל להכין תדלי של הקול. מה שאני אומר זה שווה בשביל להכין את נוזל הפחם שלנו, אנחנו צריכים 4 קול וגם מים. אז זה ייקח לנו קצת זמן, אנחנו כרגע פה בוויליג', בוא נחפש איפה האיירון גולם. הנה הוא, אוקיי. אוקיי, הנה אותה איירון גולם הזה. זה מספיק תאמת בול לבקט, שזה מה שאני צריך. אני אסיים לקחת פה את האוכל ונלך לטמפל ונקווה להשיג שם דיימונדס. אם נשיג דיימונדס זה אומר שכבר יהיה לנו את הדלי של היהלומים, אבל גם כל חומר בערך יהיה מתאים לנו, או גם עוד דלי. אוקיי, אני אוהב מה שאני רואה שם, שזה בעצם את הביום הרגיל פליינס, אז זה טוב לנו בתכלס. תודה רבה, הכל היה חלק מהתכנון מה שנקרא. Oh my god, לרגע זה הביא אותי, בוא נגיד זה ככה, כי אם האייטם היה נופל על זה, זה גם היה הורס פה. אמרלדים זה בסדר, או זהב זה טוב, לא עזר במיוחד, אבל היה נחמד ביותר. יש לי גולד, אני יכול להכין את הבקט של הגולד, נכון? אני לא טועה? לא? כן, אני מנחש שפשוט אני צריך בקט של חלב בשביל הגולד. קול, קול זה טוב, קול זה טוב, בוא נחצוב את הקול הזה. וכפי שאפשר לראות, עכשיו אני יכול לעשות ככה. Bucket of coal, עכשיו אם אני אשים את זה, אוקיי, זה מפחית טיפה, אבל אוקיי, לא זורק אייטמים מדהימים, זורק לי פרנסים בעיקר, וטיפה coal, לא משהו מיוחד, אז נחמד שיהיה. בינתיים אנחנו פה בעוד ויליג', בוא לפה, אני אומר, גולם 7, אוקיי, זה אומר שעכשיו אני יכול לבוא לעשות ככה. יש לי bucket of iron, אני מתחיל לקבל ציוד מהאיירון, תיבות, קיבלתי מלא אמרלדים, אומייגד, ציוד דיימונד, מה? יואו! עכשיו בואו נצא למסע להשיג חלב, אבל קודם כל נלך לישון. אוקיי, אני רואה שם מלא פרות, אז בואו, זה כבר התחלה טובה. עכשיו אני יכול באמת לעשות, נתחיל מהגולד, דבר ראשון. בקט אוף גולד, מה נעשה את זה? בואו, לכאן, אני רוצה לכם תאיבה גם. אז נעשה ככה. מה זה זרק? זורק לי ציוד מגולד. טיפה מרגיש לי מיותר כשאני לא צריך את זה. וואו, זה זורק מלא דברים. אוקיי, מגניב, זה מגניב, אני אהבתי. עכשיו, אז זה הבא שלנו יהיה אמרלדים. ספרים חזקים, מה? יואו! לא, אין מצב. אינפיניטי איקס, שרפנס איקס, אינפיניטי זרוק, פורצ'ן איקס, אומייגאד. אז זה מטורף, זה פסיכי. קיבלתי דודו מפנדיינג, אני לא אוותר על זה. שזה יעזור לי בקרב עם הדרקון, ככה. ואני חושב שהגיע הזמן שלנו. מה שנקרא לרדת למתחת לאדמה. אוקיי, אני כבר מצאתי פה מערה, זה נחמד. ראיתם מה זה? ראיתם מה זה? ניצלנו את הקפיצה. חוקרים פה, מחפשים, מה אני מחפש בתכלס? אני יכול לחפש לפיז או דיימונדס. או רדסטון, גם את זה אני מחפש. מערה מטורפת, ומצאתי את ה... אוקיי, מצאתי את מערת חלומותיי. מערת החלומות שלי, זה יהיה ככה, אני זורק את זה ואת זה. לפיז. לא, זה צריך מים. כמובן שדווקא מה שיש לי צריך מים. אור, תודה רבה, נוזל הלפיז, הנוזל הבא שלנו. מעניין מה הוא יביא לנו. לפיז, וזה מחשב דברים רנדומליים עליי. אוקיי, זה מחזק את זה גם, מה? זה נשמע אחד החזקים. גם ראיתי פה כזה של רדסטון. אז בא לי לקחת את הזה של הרדסטון. מה הוא יביא לנו? עכשיו בוא נבדוק את זה. זה מביא לי עצים רנדומליים. מוזר. זה פשוט מוזר, אני חייב להגיד. עכשיו, הגענו לנקודה שאנחנו פשוט מחפשים את נוזל היהלום. ואז בנדר אנחנו נחפש גם את הנוזל הבא, שזה יהיה נוזל... אני רוצה שזה יחזק ממש את הפיקקס הזה. יש מצב, זה כאילו נותן כישופים רנדומליים כל כמה זמן. אוקיי, יש את הפיקקס הזה, גם סיליקטה וגם פורצ'ן. מעניין, סיליקטה 2! איזה מוזר. זה עושה אינסטמי, אוקיי. יאללה, יהלום. אוקיי, רגע, יש לי ככה. תיקנתי את הפיקקס כמעט כמו חדש. איזה מטורף. דיימונדס!
אוקיי, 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 דיימונדס, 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 דיימונדס. סבבה, בואו נחצוב את הדיימונדס האלו. ארבע, אני לא אחצוב את השאר, בואו נכין קודם את הבקט שלנו. אוקיי, בקט אוף דיימונדס. אומי גאד, מה? נותן לי מלא ספרים. בואי נלך אבל לעמוד אולי כאן, שיביא לי פורצ'ן על זה. אוקיי, יש לי פה פיקאקס, הצלחתי להשיג פורצ'ן 3. בלי זה, אוקיי, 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 בואו ניקח. כאילו 17 דיימונדס, עכשיו אם אני אעמוד פה עוד טיפה, אני שוחה באקספ. זה מטורף. בואו, יש לי רעיון מה אני יכול לעשות. אני יכול לעשות בינתיים. בואו נכין סופר פיקאקס. עכשיו אני צריך לתת לפיקאקס הזה להשתפר טיפה. בואו נראה תוך כמה זמן הוא יהפוך לפיקאקס מטורף. סיק טאץ' 11. זה עושה אינסטה, אוקיי, זה עושה אינסטה מיין. דיימונדס! אוקיי, כמה? 5, אוקיי. עוד דיימונדס, יופי, זה טוב, אני רואה אותם. לא. אומי גאד! אוקיי, השגנו מלא כלים. עכשיו, מה שזה דורש ממני זה לעשות ככה. ספר של שרפנס 10. אוקיי, שרפנס 10. אוקיי, גרזל עם שרפנס 10. לא צריך את לנדר את האמת, כן, זה מה שרציתי לעשות. אני חושב שאנחנו במצב, אבל בסדר. במצב שאני יכול לעשות את זה, יש לי את כל הדברים שאני צריך. זהו, בסך הכל גם זה נתן לי ארמור די מטורף. בסדר, אז עכשיו אנחנו גם יש לנו לוטינג 10, כאילו, זה מטורף. אני גם עם פדר פולינג מטורף, אז כאילו, זה לא בעיה. בואו נתחיל בלכת לביום הכחול. בעצם בביום הכחול גם יש אנדרמנים. אה, כבר אנדרמן. מספיק עדיין, צריך עוד. 9. 13, בתכלס זהו, אז זה מספיק לי, אז אני באמת אצא מפה. אוקיי, מצאנו. אוקיי, שמה. או, רגע, רגע, רגע. קיבלתי 3, אוקיי, 3. זה עושה להם וואניץ. החרב לא. החרב גם. 7. טוב, סיימתי פה חברים, יאללה, ביי ביי. הלכתי להתראות. וואלה, אני חייב להגיד כל אחד פה מאוד מגניב של עצמו. נזרוק פה הרבה דברים. אני אקח את הדיימונד איתי, אני אקח את האמר, אני אקח את כולם איתי בתכלס, מה אני מדבר? בנימה זאתי, עכשיו אנחנו צריכים להמשיך ללכת לכיוון הפורטל. אה, אוקיי, זה פה. יו, W, אוקיי, אנחנו פה. אוקיי. אוקיי, אנחנו פה באנד, עכשיו אנחנו צריכים להרוג את הדרקון. אוקיי, עכשיו נשאר שם הגבוה. אני לא דואג מבחינת חיים. בוא אין הדרקון, נראה אותך. אני כבר מרוב פספוסים, עשיתי שם מטעות סמך. אתם יודעים מה, עוד באות סמך? להירשם לערוץ. בוא לפה דרקון. יש לי גרזן שמוריד 20 דמג', אז אתה עומד למות בוודאות, סכלו. 17 דמג'. כן! פח, שומו, מטריל? הדרקון הזה מטריל, חברים! אז באמת, אנשים, זה היה כל היום, אני נורא מקווה שנהנתם, ותעשו סאב ולייק, ובאמת, אני נורא אעריך את זה, וכן, אנחנו נתראה בסרטון הבא, להתראות.